לפי דעתך, יהודים נזרקו מעל 100 מדינות בעולם, בכל ההיסטוריה, למה זה ככה? למה? למה זה ככה? לפי דעתך. לפי דעתי, כי היינו קהילה די סגורה ומבודדת, אז כל מה שהוא לא מוכר והוא לא משהו שתואם לנורמה, אז הוא מוזר, אז הוא אאוטסיידר. ואז נטפלים למה שהאאוטסיידר ומה שלא מוכר, זה מאיים. האם אתה חושב שיש סיבה לכך שזרקו יהודים מ-120 מדינות במשך השנים? יש סיבה שזרקו יהודים מ-120 מדינות? כן, סיבה לגיטימית, סיבה היסטורית לגיטימית. אתה קודם מתחיל בהצהרה, אני לא יודע שהם זרקו מ-120 מדינות. או משהו כזה, 100 מדינות. נגיד בפולניה, מאנגליה פעם. ספרד. זרקו, לאורך ההיסטוריה? לאורך ההיסטוריה. בטח, הרי אנטישמיות, קוראים לזה באנטישמיות, באנגלית. אבל האם הייתה סיבה לאנטישמיות? אולי סיבה שהיא לגיטימית בחלקה? כן, מיעוט תמיד לא אוהבים. את המיעוט שלנו במיוחד לא אוהבים. למה? למה אתה חושב? למה לא אוהבים את המיעוט שלנו? רגע, בסדר, זה לא פוליטי, אבל זה היסטורי. למה לא אוהבים את המיעוט שלנו? דת שונה, מתחיל מדת, מסורת של דת. אני חושב שזה מתחיל ונגמר בדת. אתה לא חושב שאנחנו עושים משהו? יש טענות, אני מסכים שזה מאנטישמים, נגיד הרבה מוסלמים ונוצרים שאומרים לא, זה בגלל שלא הייתם בסדר בעסקים, או לא הייתם בסדר במשהו, לא יודע. מה פתאום? שנאה זה שנאה זה שנאה, לא קשור, לא סיבות, לא צריך למצוא סיבות לשנוא. למה נזרקו היהודים מכל מיני ארצות בכל העולם? It's too much. I mean, It's too much? יש לך כאילו... חשבת על זה פעם? yes. Okay. And what was the idea that you had? I think that sometimes people are looking to find someone to be mad on. To scapegoat? Yeah. To scapegoat someone. And they think it was easy because they were a bit different. עוד משהו? I have a follow-up question. Okay, go for it. Can they be blamed even in small part for being kicked out? האם אפשר להאשים אותם אפילו אולי בחלק קטן על זה שזרקו אותם? I don't think so. No, I think they were okay. אני שומע מבטא, רוסי, נכון? למה יהודים נזרקו מעל 100 מדינות בעולם? גרת ברוסיה, אז אתה מכיר משהו. אף אחד לא אוהב את לא-לוקל, לא מקומיים, זה הסיבה. אוקיי, כאילו אלה שבאים, כן. כל אחד והניישן שלו. מי ששואל את השאלה נראה לי קצת אנטישמי, והוא, אם הבנתי נכון, הוא אומר שיש משהו עם יהודים, שאנחנו כיהודים, יש בעיה אצלנו. זה בסדר. מה? כולם אנטישמים, זה בסדר. אתה חושב שיש משהו אצל יהודים? לא, אוקיי. אבל זה כל אחד. נגיד זה היה רומאים, ג'יפסיס, כאילו, זה לא משנה. כל אחד. למה היהודים נזרקו מעל 100 מדינות בעולם, בהיסטוריה? למה הם נזרקו? מה, אחרי חורבן הבית? על זה אתה מדבר? כן, כאילו נגיד בפולניה או אנגליה היו תקופות שזרקו את כל היהודים. מי שגר שם? כן, היהודים שגרו שם. מרוקו, לא משנה. אני לא מבינה את השאלה, מי זרק אותם? אתה מדבר על זה שהם יצאו מהארץ, או שגירשו אותם לא, משם? היהודים בכלל בהיסטוריה, נגיד יהודים היו בצ'קוסלובקיה, באיזושהי תקופה נזרקו. הצ'כים זרקו אותם. אותו דבר בפולניה, אותו דבר במרוקו. כי לא אהבו אותנו? מה? לא אוהבים יהודים? במרוקו לא? זה המקום היחיד שלו. המקום היחיד שלו, רגע נגיע לזה, כן? אנטישמיות? So you're the Moroccan we're talking about? Is it true that Moroccans were not Jews? Moroccan Jews were not thrown out of Morocco. Sorry, the lighting is bad. Say it again. Is it true that Jews in Morocco were never thrown out of Morocco? Right. Okay. But the question is, why were Jews thrown out of countries all around the world? The diaspora. What? The diaspora. Yeah. Yeah, but why? Because the Jews came out of Israel, went to East Europe, and
part of them went to Saloniki, Spain, Italy, and those were merchants, and they came to Morocco, North Africa. Okay. That's the reason. Why were we? No, why were they thrown out is the question. Of where? From where? Everywhere around the world. Poland, England, from Iraq. there was- Jealousy? I knew he was going to say that. Jealousy? Okay, I don't buy that one, but okay. But Why? the jealousy one, I personally don't buy it. The Jews are the Nobel Prize. We have Yeah, but there was no more- Nobel Prize in 1200 AD. Okay, but the Jews That's what I succeed mean. everywhere. What are you Everywhere. saying? There's What not are a you place saying? that Jews don't succeed. I'm not so sure about 1200 AD. Just a second. When people were dying from the Black Plague or What maybe date? 1300. I'm not talking about that. All through history, from 2,000 years ago. No, I'm not talking about the last 100 years. If you start, then remember that there were for 1600 years. They said, non-Jews said that the Jews killed Jesus In Europe. in Europe. Okay. That's the reason. יהודים נזרקו ממעל 100 מדינות בעולם. למה? יש לך מושג? מה השאלה? יהודים נזרקו, למה הוא בורח? נזרקו מעל 100 מדינות בעולם. למה? שנאה. כי אנחנו מיוחדים. לא, לא עניין של מיוחדים. כל אחד מיוחד. אנחנו העם הנבחר. כולם מקנאים בנו. אוקיי, טוב, לא ניכנס לזה. מה העניין זה הסיבה? כאילו, אנחנו תמיד היינו שונים, זאת אומרת, אם רוב המדינות היו... זו תשובה. תמיד היו נוצרים וכל זה, אנחנו היינו יהודים כאילו תמיד בשלנו, בסוג של גטו. זאת אומרת, וקראו כאילו עם האנציפציה וכל זה שנפתחנו, אבל לא שינה הרבה. תמיד חיפשו סיבה לשנוא. אוקיי, מה העדות שלכם? מרוקאים. מרוקאי? תימני ורוסי. תימני, רוסי גם, אוקיי, אני לא רואה את זה בכלל, אבל תימני אני כן. אז ברוסיה יש לי גם שורשים כאלה, אני יודע שנזרקו, זה בטוח, מתימן גם. זה היה כאילו לא שנאת יהודים, זה היה שנאה לדת, בכללי, זה לא רק כאילו... היה... מי זה? הקומוניזם היה חילוני הזה, אוקיי. אתאיסט. במרוקו יש סיפורים במשפחה שלך שנזרקו, שהוכיחו אותם לעזוב. כן, מה? מן הסתם. אתה יודע למה אבל? כאילו אומרים למה? שנאה ליהודים. Okay. Through history, Jews have been thrown out of 100 countries, over 100 countries around the world. Why? Why do you think that happened? I think because the Jews live in a very close communities, they are often segregated from society. From the majority population. Yeah. Self-segregated. Yeah, because they wanted to keep the tradition for thousands of years. Sure. And I think this segregation is starting to, it's reducing. It's not like 100 years ago when the Jews were like the enemy of the public. I don't feel like the... Oh, you feel anti-Semitism is lessening? yeah, I think so. Okay. Do you think, I think the person asking the question is asking it because they think there's something inherent about Jews that make us not liked. Do you think there's any truth to that? I don't think so. I don't think that anybody would know if I'm a Jew or anybody else with a Jew if he won't tell, he won't say. I was just curious about, do you think that, like, in your understanding of this problem, religion plays a role? Like, do you feel that this was like really the God's punishment, or it's just like usual political thing, which like why the ethnicity been pushed out of the land? It's an interesting question because the majority of Jews are completely secular. Today. Today, yeah. So the religion question is not the problem today for sure, because if you go to the United States or in Israel, you will see that a lot of Jews are secular intellectuals. They have nothing to do with religion whatsoever. But isn't that influencing in some way? Like it's just the cultural background. Even if the person not religious, the person usually like. You're asking if the influence is the tradition subconscious. influenced on the understanding of it, like. Which tradition? You mean the fact that Jews in the Bible it says we were punished Yeah, by God
to leave the land of Israel, Yeah, if that has an influence? This has been like discussed in 1,000 years, and that definitely should somehow influence on the feeling still nowadays. That's like, Well, I think that what the majority of Jews will feel is some sort of paranoia, because of the thing we talked about before, that they were persecuted for thousands of years, and you keep telling the Jews that in the schools and all the system that. Second. That everyone hates you, the world hates you. It's something we're told as Jews all the time. Yeah, so I can understand why some Jews will not want to have contact with the majority of the population, but I think that this problem is reducing by the minute. למה לדעתך יהודים נזרקו מכל כך הרבה מדינות בכל העולם בהיסטוריה? עם ישראל זה עם שהשם בחר בו, ועמים אחרים חשים את זה ומרגישים את זה, ולפעמים זה יכול להיות מאיים. סך הכל אנחנו רוצים להיות אור לגויים ורק לעזור לכל העולם, אבל לא... מה מאיים לגויים? לא הבנתי. שיש... עם ישראל הוא נס. זה שהוא כל כך הרבה שנים, כל פעם עם אחר בא להשמיד אותו וגירש אותנו מפה, וכל פעם בסוף חזרנו ואפילו הקמנו מדינה ויש לנו צבא, אז זה משהו שאי אפשר להסביר אותו במילים אנושיות ובשכל אנושי. אז זה משהו ניסים, משהו מעל הטבע, שהשם עוזר לנו. ולכן זה מאיים קצת על עמים אחרים שרואים בנו איום. אז איך השם, טוב, זה יהיה חריף, איך השם נותן לעמים אחרים לעשות את זה לנו? בסוף זה לא קורה, בסוף זה לא, בסוף אנחנו קיימים, לא הושמדנו אטום אף פעם. היה תקופות קשות ואנחנו לא מבינים הכל, אבל זה חלק מהאמונה. למה היהודים נזרקו מעל 100 מדינות בעולם? לדעתי הם, איך אומרים, שיש בעיות פנים במדינות, אומרים הכה ביהודים, איך אומרים, ותציל את עצמך, צריך לחפש אויב כדי ללכד את העם. למה דווקא היהודים? למה לא מישהו אחר? היהודים משדרים מין איזה הצלחה, ומרכזים אצלהם בחלקם הגדול איזה עושר כלכלי שהוא מושא לקנאה, ועוסקים לא בגולה, לא עסקו במקצועות יצרניים, אלא עסקו הרבה בתיווך, הלוואות בריבית, מין איזה מקצועות כאלה שעוררו קצת רגשות שליליות, כאילו. שליליות, כן. אז איך אומרים, אויב, שני סיבות, אחד זה אויב, איך אומרים, במשטרים דיקטטוריים, תמיד צריך להמציא אויבים, אז ימצאו את היהודים, הם היו מיעוט, שקל היה, איך אומרים, להשניא את הציבור כלפיהם. Please donate to the program. Come here, come film with me if you want, just contact me. It'd be great to see you, to meet you. We could rent cars, go to visit Palestinians, Israelis, subscribe to the channel, do anything you can to help support this really important project.